אני מוביל פרויקט שנקרא Anyway, שהוא עושה משהו שהוא לא כל כך סקסי, אבל הוא יהיה, כי הוא מאוד חשוב והוא מציל חיים. ומה שאנחנו עושים זה... זה נכון אבל. מה שאנחנו עושים זה לקחת נתונים שמגיעים מהלמ"ס, על תאונות דרכים עם נפגעים, ממש החל מסריטה ועד מקרים של מוות. אנחנו מקבלים את כל המידע הזה בטבלאות משעממות כאלה, ואנחנו מציגים את זה על מפה מאוד יפה שתכף תראו, הנה. ובדרך כלל אנשים מאוד מופתעים מכמות התאונות באזור שלהם. זה כמות התאונות שקורית בשנה אחת, ואפשר לראות שפה היו למשל כמה תאונות. אפשר לקחת את הבן אדם של גוגל לאזור שלכם ולראות בסטריט ויו ממש איפה הייתה התאונה. זה אגב מידע שמגיע מאוד מדויק, ויש גם מיגונים שהם לא כל כך מדויקים, אבל אז אנחנו מסמנים אותם בחצי שקיפות, מי שיצטרף אחר כך יוכל לראות את זה. אבל בגדול, מי שלא יודע, יש בערך 300 תאונות ביום, וברוב המקרים זה נס שהן מסתיימות לא במוות, זה תלוי בהמון גורמים, אבל המטרה שלנו היא לשנות את המצב הזה. אז אנחנו מאפשרים כמה דברים. קודם כל שקיפות, כי המידע הזה, אני חושב שאף אחד בכלל לא ראה את זה ולא סתם. אז קודם כל, לאפשר לאנשים לראות את זה, והיום אנחנו עומדים על כמה מאות אנשים ביום שכבר נכנסים לראות את זה, הם מתחילים להפיץ. והדבר השני שאנחנו רוצים לעשות זה לקרוא לאנשים לפעולה. כי כדי שיהיה אפשר לשנות תשתית, צריך להפעיל הרבה מאוד לחץ על מקבלי החלטות. ראינו את זה אפילו בשבועיים האחרונים ש17 איש נהרגו בדרכים ברצף של תאונות, ועדיין לא מיד מישהו סס לעשות משהו, צריך הרבה מאוד לחץ. ואנחנו רוצים ליצור אותו באחת הדרכים שתאפשר ליצור דיונים על המפה עצמה. זאת אומרת, אם יש איזה אזור שאתם רואים שהוא בעייתי, יכול להיות שהשכן שגר ממול לא יודע שגם לכם זה מפריע, וארגונים ומשרדי ממשלה, ובעצם מה שאפשר לעשות זה ללחוץ ליצור דיון ופשוט לכתוב למה אין פה רמזור וכן הלאה וכן הלאה. יש מאוד מעט דיונים בינתיים, זה תהיה עבודה מאוד קשה להביא אנשים כדי לעשות את זה, אבל אנחנו נעשה את זה בסופו של דבר. לפרסם גם עצומות אם צריך, להכריח את משרדי הממשלה בסופו של דבר גם לעשות שימוש בזה, כי גם להם זה יותר נוח לראות את המידע ככה מאשר להגיד להם שבכביש 71 היו המון תאונות. והמטרה היא באמת לרכז את הדעות וההצעות והלחץ יחד עם העובדות והנתונים ולהביא בסופו של דבר לשינוי בתחום. השפות שאנחנו משתמשים בהן, בגלל שאני לא מפתח, מופיעות פה. אז אם מישהו מזהה משהו מוכר, או GIS, מילה שלמדתי, אז אנחנו מאוד נשמח, יש לנו שם, שמתי שלט כזה עם הלוגו שלנו, ואנחנו מאוד נשמח ש... תראה שוב את המפה? מה זה?